לא תחמוד, זה אם אני עושה פעולות מעשיות, לקבל את החפץ הזה של הזולת, כמו שאומר הרמב״ם, מרבה עליו רעים. חברים לוחצים עליו. אגב, כתבו הפוסקים שגם גוי אסור בלא תחמוד, כי זה מתחיל בלא תחמוד, זה נגמר בגזל. יש לא תתאווה, שאני חושב מחשבות, איך אוכל להשיג את זה, אבל אני לא מפעיל את המחשבות. זה רק בראש. וקנאה זה מידה רעה. זה לא מעשה, אלא סתם בלב. אני מקנא בשני. אז כדי לא לעבור על לא תחמוד, אל תעשה פעולות. כדי לא לעבור על לא תתאווה, אל תתכנן דרכים. הבעיה זה הקנאה. איך מתגברים על הקנאה? שהיא רגש פנימי ולא שייך דברים מעשיים. יש תיקון אמוני, יש תיקון ענוותני. התיקון האמוני הוא לדעת, כמבואר בספר מסילת ישרים, פרק י"א, שכל מה שיש בעולם, השם סידר. הוא יודע למה הוא סידר כך. הוא סידר שפלוני יהיה עשיר, ופלוני יהיה עני. אברהם אבינו היה עשיר, משה רבינו היה עשיר, יונה הנביא היה עשיר, אליהו הנביא היה עני. היה לו רק אזור במותניו, זה כל רכושו. אלישע הנביא היה עני. למה? סודות של נשמות. ואדם הזה הוא חכם, נולד כזה, ואדם הזה הוא לא חכם, הוא לא נולד כזה. אז מה? אז כלום. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה פרק ד' שיש בחירה חופשית לאדם אם הוא חכם או שכל. איך זה יכול להיות? מקשים המפרשים שם הגאות מימוניות ועוד. הרי כתוב שהמלאך מראה את הטיפה לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, הוא יהיה חכם או טיפש? תשובה. יש שני סוגי חכם וטיפש. יש דבר מולד. זה לא בידי אדם. יש דבר, האם הוא מתנהג בחוכמה או מתנהג בטיפשות. יכול להיות האדם מאוד חכם, בחילה מכבודו, הוא עושה שטויות. יכול להיות האדם, הוא לא חכם בכלל, אבל ברוך השם, הוא מתנהג בצורה מאוד חכמה. סודות של נשמות. למה זה מתחתן? זה לא מתחתן. זה יש לו ילדים, זה אין לו ילדים. זה יש לו אישה טובה, זה יש לו אישה רעה. זה יש לו אישה טובה והוא רע. לא, לא, זה בחירה חופשית. אנחנו לא יודעים. אנחנו מאמינים בשם, שריבונו שלנו הוא טוב, יש לו יכולת אינסופית וטוב אינסופי. ולכן, אם הוא מקמץ, הוא יודע מה הוא עושה. נקודה. רבי אברהם בן עזר, אני חושב, אל תחמוד. האם אתה חומד להתחתן עם ביתו של המלך? ודאי שואל, אתה יודע שזה לא בבחשבון. עכשיו יש ענווה. לפעמים בקינה מעורבת גאווה. למה הוא יותר ממני? למה הוא יש יותר כבוד ממני? יותר מעמד ממני? גאווה. קינה. כמו קורח שקינה במשה רבינו. כמו בספר היד הקטנה לרמב״ם. רמב״ם יד החזקה, פירוש היד הקטנה. הוא לא ענב. אסור ללמוד ענבה. איך לומדים ענבה? סילת ישרים י"א, סילת ישרים כ"ב, ירושלים כ"ג, איגרת הרמב"ן,
שהוא אמר לבן שלו, שלח לו מכתב מקטלוניה, לקרוא פעם אחת בשבוע. ואז הוא יזכה לענווה. מידת ענווה שהיא מידה טובה מכל המידות טובות. ולידי יראה ענווה, תגיע ליראה, וכן הלאה. השפל עצמך, וינסעך המקום, וכלו. הפרש לך, איך תתנהג במידת הענווה, דיבור בנחת, ראשך כפוף, עיניך יביטו למטה לארץ, וכלו וכלו. אם רש הוא, ואתה עשיר, או חכם ממנו, חשוב בלבך כי אתה חייב ממנו, זאת אומרת, חוטא ממנו, והוא זכאי ממך. שאם הוא חוטא, הוא שוגג. כלומר, אפילו אם אתה שווה יותר, אתה עשיר, הוא אני לא בסדר. הייתי צריך לתת יותר צדקה, הוא לא יכול. אם אני חכם, זה בעיה. אני חכם, אז איך אני מתנהג בצורה כזאת? הוא לא חכם, אז אין טענות. אני, הוא שוגג, אני מזיד. וכן הלאה. תמיד תחשוב שאתה ענה יותר ממנו. שמה תאמרו? זהו. מצאת הדרך לשבור את הבן אדם. להפוך אותו לסמרטוט. אתה לא שווה, אתה סמרטוט, אתה חכם אידיוט, אתה עשיר קמצן, אתה רב אדם צריך, תהיה לו הרגשה עצמית, הכרת ערך עצמי, וכו' וכו'. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? זה היה פסיכולוגיה מודרנית, שיהיו בריאים. לפעמים ילד מסכן, כולם מבזים אותו, שוברים אותו, מרסקים אותו לרסיסים. בסדר, מבין. אפשר לתת לו הרגשה שהוא שווה, להסביר לו למה הוא שווה, אבל אם לא. למה אדם צריך לחשוב שהוא שווה? כאשר באמת הוא לא שווה. כי לעומת הרמב״ם, אתה אפס אפסים. לעומת הרב נחשון קנדל, אתה רק אפס. מדרגות. והוא אפס לעומתו. אז לעומת הרמב״ם, אתה אפס אפסים. אז מה הבעיה להיות אפס אפסים? אבל אם אני אפס, אז מה? אז אני מתייאש, מה זה קשור? לא הולך המלאכה לגמור, ואתה חורי נבטל ממנו. אתה אפס, אתה עושה ככוחך. בשכר, לפי המאמץ, לא לפי ההישג. אבל זה מדכא. מי אמר שזה מדכא להיות ענב? איפה זה כתוב? לא כתוב אף מקום. להיות ענב, זה הרגשה פנימית נפלאה. לא אמרתי שבשביל זה צריך להיות ענב. צריך להיות ענב כי צריך להיות ענב. אבל זו הרגשה נפלאה להיות ענב. כמו כל המידות הטובות. אבל היא מידה טובה מכל המידות טובות, אומר הרמב"ן. וכן, זו הרגשה הכי גדולה שיש. זה דבקות בשם להיות ענב. אפילו השם ענב. זה דרכו כמובן, לא כמונו. אז אתה דבק בשם, זה התענוג הכי גדול, להתענג על השם. להתענג על השם, להיות דבק במידות השם, להיות דבק בענווה, אז אתה דבק בשם, אתה מתענג. אבל אם אני אהיה ענב, אני אהיה בטלן. איפה זה כתוב? אברהם אבינו, אנוכי עבר באפר והאפר, היה בטלן? משה רבינו, ונחנו מה? היה בטלן? דוד המלך, אנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוים. כלומר, אני חרפת המין האנושי והביזיון של עם ישראל. היה בטלן? מה פתאום? מה זה קשור? היו ענבים, ולא היו בטלנים. שוב, זה המצאה של גויים. איך אומרים? צריך לתת לילד
החיזוקים חיוביים. אתה טוב, אתה חמוד, אתה גאון, אתה הרי גאון, אתה גאון, שיגאון, אתה. לא, איפה זה כתוב? אז אם הוא ילד קטן, בסדר. או ילד גדול, אבל מבזים אותו בית הספר, בסדר. אם לא, איפה? מי המציא חיזוקים חיוביים? הפסיכולוג האמריקאי סקינר. ואיפה הוא למד את זה? עשה ניסויים, אפשר לדעת על מי, על כלבים. כלומר, יש לך כלב, אתה אומר לו, כלב חמוד, מלטף אותו, מתנהג יפה. נותן לו איזה אוכל של כלבים, מתנהג יפה. זהו. זה הוכחה. שקויח, שקויח. נכון? אם אני מתנהג אליו יפה, הוא מתנהג יפה. אם מתנהג רע, מכה. אז הוא מפסיק להתנהג רע. נכון, אני מסכים לגבי כלבים. אבל לפי רוב שיטות הפוסקים, אנחנו לא כלבים. יש אומרים שכן. דוד המלך אמר על עצמו, הכלב המת. איזה ענווה זה, לא כלב חי. כלב חי זה גאווה. כלב מת. הוא אמר על עצמו, לשאול, איך אתה מוטרד מכלב המת? אז יש מקום להסכים ללמוד מהכלב. לא, מכלב מת. כלב. כן, מה אתה אומר? אבל ילד קטן הוא. פה הוא לא שואל על ילד קטן. וגם מבוגר שהוא עם בעיות נפשיות. מדברים פה על דרך המלך. לא, ילד קטן זה שונה. ילד קטן הוא לא מברך ברכת המזון. תברך. תינוק כבר, אתה בן שבוע, תברך בקטן. הוא יהיה קטן, מה עזוב אותו? צריך סבלנות עם הילד הקטן. אז יש קיצוניות אחת, לדכא את הילד הקטן. קיצוניות הפוכה. להתייחס אל עצמו כאל ילד קטן כל החיים. יאללה, די, נו, אתה לא תינוק. כל היום צריך לנטף אותך, לחבק אותך, לנשק אותך. די, נו. אלא אם כן אדם יש לו בעיה נפשית. זה משהו אחר, זה מיוחד. אנחנו לא פסיכולוגים, אנחנו לומדים תורה. ולכן, צריך להיות ענב. ואדם הוא ענב. הוא נהנה מזה שהוא ענב. הוא חש דבקות אלוקית. בזה שעונה. לא צריך קיצוניות, כמו גדול עולם, שהיו משפילים את עצמם, לפני כולם. זה כבר קיצוני. הסבא מנוברדוק אמר, צריך ללמוד עניבות. עניבות. איך לומדים עניבות? אתה עולה ברחוב, מתגלגל ברקע. וכולם אומרים, אידיוט, אידיוט. מעולה. אתה נכנס לחנות לחם, אפשר לקנות ברגים, אידיוט. מעולה. אתה עומד ויציע לבית הכנסת, אוסף כסף. לא בשביל לישיבה, בשבילך. וכולם מבזים אותך. מעולה. אתה מתפלל מנחה בתחנת הרכבת של הגויים, וכולם מבזים אותך. מעולה. אבל זה שיטה קיצונית. הסבא מנוברדוק. לא להתחיל לעשות את זה. לעשות את זה. זה מיוחד. אבל אם זה מזדמן, כשאתה מתבלל בתחנה מרכזית ברוסיה, וצוחקים עליך, חינוך לנבר. או שאתה הולך לאסוף כסף. בשביל הישיבה. הם אומרים לך לעבוד, אידיוט. עוד. תגיד לי עוד. כן. אדם שנופל לייאוש על כל פיפס, הוא אדם חלש אופי, אז הוא צריך טיפול מיוחד.
צריך עזרה מיוחדת. אבל זה לא דרך המלך. דרך המלך, אדם לומד ישיבה. ישיבה, תלמיד חכם. כל תלמיד חכם שאינו כאבן, אינו תלמיד חכם. שנאמר ארץ אשר אבניה ברזל. הוא צריך להיות כמו אבן, לא לב אבן חלילה. אבן וברזל, ולא לקחת ללב. כל מיני דברים. הרי אתם מתפקד בחיים. הרי זה בעיה להיות תלמיד חכם. כל מה שלא תגיד, הורגים אותך. לפעמים ימין, לפעמים שמאל, אתה קיצוני, אתה מקל, אתה אידיוט, למה אתה לא מדבר, למה אתה מדבר? מתקיפים אותו מכל הכיוונים נונסטופ. אז עם כל דבר, הוא בוכה. לא, אל תבכה, אתה חמוד. ככה הוא לא יכול לתפקד. צריך שיהיה כמו אבן, לא רק תלמיד חכם. כל אדם צריך להיות כמו אבן. אם עם ישראל לא היה כמו אבן, אחרי כל מה שעבר עלינו, כבר לא היינו קיימים. אי אפשר לתאר מה עברנו בשואה. ונשארנו חזקים. חוץ מ3% שנשברו. אז יש ארגון מיוחד שלך, עמך, עוזר. אבל רובה לא נשברו. היו הבריטים. באו לקחת את האנשים ממחנות ההשמדה לא זוכר לאן, אחרי השואה שניצחו. והיה, היהודים ידעו יידיש, לא ידעו אנגלית, אז מישהו היה צריך לתרגם. אז הוא, לפני שהוא תרגם ביידיש, אמר, חבר'ה, אל תגידו את שמכם. הם השתמשו בזה. תגידו שם בדוד, ככה אמר ביידיש. אמרו שם בדודים. איך קוראים לך? היטלר. איך קוראים, ואתה יודע, החייל הבריטי. ואיך קוראים לך? הימלר. ואיך קוראים לך? אידיוט מדופלם. איפה שקראתי את זה, הוא אומר, בשביל דרגה כזאת של הומור, אחרי מחנה השמדה, צריך באמת להיות כברזל. אז, תלמיד חכם, זה תנאי בל יעבור. יהודי, ראוי. אבל זה אופנה להיות רגיש, נפגע, מפונק. כל פיפס לא כפי רצונו. ככה. אי אפשר לתפקד בכלל. זה אופנה שבא מן המערב, וצריך... תן לי דברי חיזוקים. הרבה פעמים אדם אומר לי, תראה, קרה לי דבר כזה, תגיד לי דברי חיזוק. טוב, נעשה לך חסד, נאמר לו דברי חיזוק. איזה מין דבר. ראיתם כבר בתורה שמישהו אמר לשני, תגיד לו דברי חיזוק? מישהו אמר דבר כזה? חזק ואמץ. חזק ואמץ, דברי חיזוק. אבל לא בגלל שהוא היה חלל, אלא אתה גיבור, אז אני מודיע לך, תצטרך עוד יותר גבורה, כי ארץ ישראל זה קשה. יש נס אחד בארץ, הזכרתי גם הפעמים, צהל. מחנכים את הבן אדם, להיות קשה כאבן, לא לקחת ללב שום דבר, לעמוד במשימה, לא להתרגש, אחרת, הוא יישבר. לשכב במערב, 10 שעות, ולא לומר, האויב ישמע. לא תאמר יותר אמת, מסיבות טכניות זה עולה. לא, מצל, אדם יורד, להיות קשה כאבן. לא ביום הראשון. לאט, לאט, לא יודע. זה בזכות הערבים. יש תחושה, אל תהיה רשע בפני עצמך. ואפילו כל אומרים, העולם, אבל כתוב הגמרא, תהיה רשע בפני עצמך, ואפילו כל העולם אומרים לך, צדיק אתה, תהיה בעיניך רשע. אז צריך להחליט, חבר'ה. אני רשע?
או אני לא רשע. תשובה, אני רשע, ואני לא רשע. לא מדבר עליך, אתה לא רשע. אבל אדם, הוא גם רשע, גם לא רשע. אז אם הוא אומר, אני לא רשע, יירגע, אתה מספיק רשע. הוא אומר, אני רשע, אני לא שווה, אני שוקע ביוש, אני לא עושה כלום. עבדה תקוותי. לא, לא, אתה לא רשע. אם הוא מתגאה, פיתוש קדמה. אם הוא אומר, בשבילי נברא עולם. כן. מה? איך הוא צריך להתנהל? הוא לא צריך ייאוש. לא להתייאש בגלל שהוא גם רשע. אם הוא צריך להתייאש, הוא מתייאש. בספר אותה תשובה. להפוך את הייאוש לתשובה. ועל ידי זה הייאוש נמתק. החסידים היו אומרים שיש הבדל בין עצבות ומרירות. עצבס מרירס. עצבות זה רע, זה מראה שחורה, זה עבודה זרה. מרירות זה דבר טוב, עדין, מזכר את האדם. מה ההבדל? אמרו משל, אדמו"רים. אם אני עצוב, אני שוכב על המיטה להוסיף. אם יש לי מרירות, אני תופס את עצמי לתקן. זהו. עשה לנו מרירות. אתה לא יכול לומר, עשיתי עבירה. עשיתי. מה יש? זה. דווקא עבירה מתוקה. אתה צריך מרירות. אבל אני תופס את עצמי, אתה עובד. עצבות זה ייאוש כזה. אז יש חילוק. איך אדם בלי. גמרנו עם השאלה הזאת. אתה אומר, הענווה מסילת ישרים היא בפרק ב', שזה מדרגה עליונה. אבל שמעתי אחד שאמר, גם בפרק י"א, זה אני. אז יוצא שהענווה מופיע פעמיים, בפרק י"א ובפרק ב'. פרק ב' זה בשביל אנשים עילאיים. פרק י"א, זה בשביל זבל כמוני. מה, אמרת עלינו זבל? זבלי, בסדר? אז הוא מביא פעמיים הענווה. יש הענווה של כל אחד, יש ענווה עליון. הרבה דברים עושה ככה. יראת שמיים זה בסוף. אבל יראת שמיים, כל אחד מצווה. יש יראת שמיים שלנו, ויש יראת שמיים עליונה. כל דבר, יש מדרגות שונות. קדושה. זה מדרגה עליונה. טוב, אז אני לא מניח תפילין. למה? אשר קידשנו במצוותיו. מי אני? זה קדושה מתאימה לך. לא להגזים לך. כן? זה לא? זאת אומרת, ענווה זה לראות את האלוקי שבי. זה משהו אחר. אם יש לי כישרונות, מה אני יכול לעשות? זה גורר גאווה. אחד נופל ברחוב, אנשים מטפלים בו, זוזו. זוזו! אני פרופסור לרפואה. זוזו. גאווה על גאווה. לכן, אדם שיש לו כישרונות, הוא עלול להתגאות. ולכן, מחת נפש. מה זה? וצר לדעת, זה נכון שיש לו כישרונות, כי אם יגיד לו פרופסור בוא לנתח, מי אני, מה אני, אני זבל, אני אפס. אבל בן אדם ימות, אבל אני אפס. אז זה לא בסדר. וצר לדעת שהוא פרופסור, והוא יודע, אלא מה שאמרת. זה לא ממני. זה מהקדוש ברוך הוא. הוא נתן לי כישרון כזה. לא, אבל עבדתי קשה. הוא נתן לי כישרון של מרץ לעבוד קשה. הוא נתן לי. לכן, גם אם אני יודע שיש כישרונות ואני משתמש בהם,
אני יודע שזה בא מריבונו של עולם. בדברי הימים, ויברר דוד את הקהל ואומר, שם יש הרשימה של כל הכסף וכל הזהב שאסף דוד המלך לבניין בית המקדש. מיליונים. הם עושים חשבון כמה עולה זהב היום. מיליונים. הוא אומר, כל זה, זה מה שזה. לך השם, הגדולה, הגבורה, והתפארת, והנצח, והעול. כי ממך הכל, ומידך נתן לך. כל מה שאני נותן לך, זה שלך. כמו הילד הקטן, אמא חוזרת מהשוק, שמה עגבניות במקרר, מוציא עגבנייה, עוטף בנייר מתנות, ואומר, אמא, מתנות. היא מתמוטטת מבכי. אבל זה היא קנתה את העגבניות. אבל מה את רוצה? הרי הוא לא יודע לקנות עגבניות, אין לו כסף. אלא הוא נותן מה שהוא יכול. לכן, אדם שיש לו כישרונות, צריך לדעת, זה לא שלו, זה השם נתן. למה השם יחליט לתת לזה ולא לזה? לא קונים. זה סודות. זה מובא בעצם גם הראשונים, רבינו יונה וכו'. הוא יודע חשיבותו, אבל זה מהשם. זה צד אחד של הענווה, כן? איך אדם בונה להיות אבן? בהדרגה. כל דבר מדרגה. למשל, בצהל, בוינה חייל, בוינה. תסחוב קילו, קילומטר. יפי חייל, בוינה. שני קילו, שני קילומטר. שלושה קילו, שלושה קילומטר. יש איזה שם, לא זוכר. סרגל מאמץ, סרגל מאמץ. אז פעם היו צרות גדולות, לא זוכר מה זה היה. פינוי יישוב, אמרתי לילדים בגן, מרוץ לדבר לילדים בגן. זה מה שנשאר לי לעשות. אמרתי, כל דבר קשה שנופל עלינו, זה ללמדנו להיות גיבורים. אנחנו רוצים עוד דברים קשים. עוד דברים, עוד דברים, עוד דברים. יש מספיק, יש. זה בא לבד, זה בא לבד, מספיק. אז לכן, לא צריך, בהדרגה. יש סיפור על יווני שהיה סוחב על הגב פר. איך הוא עשה את זה? קנה עגל קטן, כלום, סחב על הגב. כל יום, כל היום סחב אותו על הגב. והעגל גדל, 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 נעשה פר. ואני מאמין לסיפור הזה? לא, זה לא חייב. אבל זה סיפור יפה, העיקרון ברור. סרגל מאמץ. והקדוש ברוך הוא שולח לך קשיים, אתה לא צריך ליזום קשיים, זה בסדר, ואתה תעמוד, ישלח לך קושי, יותר גדול, יותר גדול. הוא כבר דואג, כן. צריך להיות רך כקנה כלפי אנשים, אבל לא כלפי עצמו. אדם, מעליב אותך, בסדר. אלי, יש לך עוד איזה אלבון, רך קקנה. לא לעשות עניינים, זה חלק מן הענווה להיות רך קקנה. אבל זה לא קשור לזה שאדם הוא חזק אופי. כי להיות ענב זה לא להיות סמרטוט. אדרבה, בגלל שהוא ענב הוא חזק אופי. אם הוא לא ענב, נעלב כל שתי דקות. לכן זה לא סותר. ודאי צריך להיות קשה כאבן. ורח בקנה, לא להיעלב, לא לעשות עניינים. בסדר, אז אין יטריות, אין יטריות. יטריות יותר מדי פלפל ספרדי. לא לעשות עניינים מכל דבר. זה הכוונה, רח בקנה. הוא עושה חטא, הוא לא צריך להיות שקוע בחטא. נכון. אבל העיצבון הראשון הוא טבעי. אחר כך הוא צריך לחלץ, לא שקוע בעיצבון. אבל צריך עיצבון. כי אם הוא עשה עבירה והוא לא עצוב,
אז הוא מושחת. זה אדם שנוסע ברכבת. אומר לו המבקר, אדוני הכרטיס שלך, אין לי כרטיס, אין לי כרטיס. אז אין לך כרטיס, אז שלם עכשיו. אין לי כסף, לא רוצה לשלם. אתה לא תשלם, אתה תקבל קנס. לא אכפת לי קנס, לא אכפת לי קנס. אדוני, או שאתה משלם לי, או שאני זורק את המזוודה שלך דרך חלון. לא אכפת לי, לא אכפת לי. זורק את המזוודה, זה לא מזוודה שלי, לא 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 לא. בסדר. אל תעשו את זה, בסדר? כן, אז זה לא יכול להיות שאדם עשה עבירה. אדם עשה עבירה, הוא עצוב. אלא כמו שאמרת, לא להיות שקוע בעצבות כל החיים. עושה תשובה ושמח. אלא אם כן, זו עבירה גדולה, זה קשה לצאת. זה כמו שקרה לשאול המלך. שהוא עשה עבירה ועוד פעם, וקראו לו את הממלכה, אז הוא היה מאוד עצוב. לא בגלל כבודו, בגלל שהוא החמיץ את המשימה. כמובן, זה תלוי באיזה עבירה. יש עבירה שאדם צריך להיות עצוב שנה או שנתיים. תלוי מה הוא עשה. כתוב בספרים על תיקוני עבירות. כל שבוע תצום יום אחד. כל שבוע תלך יום אחד עם אבנים בנעליים, לא יודע, כי זה עבירה חמורה. זה לא, טוב, אז עשיתי, יאללה. זה לא יודע, זה תלוי בחומרת העבירה. אבל אתה צודק, לא להיות שקוע. אבל כמה זמן לוקח עד שהוא יוצא, וגם אדם שעשה תשובה, אחרי שנה עוד פעם עשו תשובה, עוד פעם עשו תשובה. הרי הרמב"ם אומר, שמי שעשה תשובה, שלא יחשוב שהחטא נמצא. לא, נמחק. אם לא, הוא לא מאמין בתשובה. טוב. אבל מצד שני, כל שנה אדם מתחנן על החטאים שלו. וחטאתי לנגדי תמיד. סתירה ברמב"ם. לא. עשית תשובה? אפשר לעשות תשובה יותר טוב. יותר טוב. אבל מה שעשה תשובה, עשה תשובה. אתה אומר לאשתו, אתה יכול לחבס לי את החולצה, היא נורא מלוכלכת מעבודה. חיבס. או יופי. אבל פה יש קטן. קודם לא ראו, הכל היום. יש קטן. חבס עוד פעם, אבל פה יש עוד פעם, עוד פעם. אז יש בגד, מחבסים אותו כמה פעמים, כל פעם יותר נגיד אותם. אז גם מי שהתנקה מעבירה, חטאתי לנגדי תמיד, ניקוי נוסף, ניקוי נוסף, ניקוי אחר וניקוי אחר. אבל לא להיות שקוע. אחרי שהוא מנקה, משמח. משמח כשהוא מנקה. יש משל, בזה נסיים, כי אני לא רוצה. חבית הדנאידות. בוסז. סיפורים של יוונים הישנים. יש בנות, קוראים להם הדנאידות. נענשו ללכת למעיין עם דלי ולמלא את החבית מים, אבל יש חורים. אז זה לא מתמלא אף פעם, לא מתמלא, לא מתמלא. אבל במדרש כתוב שאדם לומד תורה שוכח, לומד תורה שוכח, זה מתסכל. לא, זה כמו אדם, אומרים לו תמלא דלי, תקבל על כל דלי 10 שקלים, 10 שקלים. זה נשפח, מוכפת לי. אני מיליטה את הדלי. סתירה בין חז"ל ודנאים. זה קשה לתרץ, כי אני לא יודע. אבל אני לא מבין. מה זאת אומרת, זה בורח? זה ציני. בעלי המוסר אמרו לו, הוא יוצא נקי. כי כל היום הוא מתעסק עם דלעים. נשפח לא נשפח לו שם. מנקי. זה לא דבר ציני. צריך לעבוד גם אם זה נופל. אז עוד פעם נעשה, עוד פעם נעשה. לא לומר, כבר עשיתי תשובה על זה 24 פעמים, נמאסתי עליי. תעשה עוד 28 פעמים. תעשה עוד 1,000 פעמים. לא, לא ניתן. טוב,
עד כאן טיול הענווה.